very, very fortunate to come across Team Rubicon and Israel Aid because they were willing to help us get our trees off our playgrounds so we were able to reopen. בתים שהוצפו במים, קירות מתפוררים, עצים נופלים ותשתיות שקורסות, אלה הן התוצאות בשטח של ההוריקן שהוגדר כסופה הקטלנית ביותר שהכתה בפלורידה זה דורות. We're just beginning to see the scale of that destruction. It's likely to rank among the worst in the nation's history. It's going to take years to rebuild. בתוך כל זה, משלחת של מתנדבים ישראלים מכל קצות הארץ נחתה השבוע במחוז לי, מבין אלה שספגו את המכה הכבדה ביותר. מתנדבי העמותה ישראל הצטרפו למתנדבים המקומיים ולרשויות כדי להעריך את הנזקים, לזהות קהילות ומשקי בית שזקוקים לתמיכה ולסייע בפינוי הסחף וההריסות מעל פני השטח. הרבה מאוד בתים שנפגעו בכל מיני צורות, בעיקר מים שחדרו לבתים לגבהים, כמעט בחלקם זה אפילו יכול להגיע עד לתקרה. אז בעיקר אנחנו מקלפים את כל השכבות שנפגעו ומכינים את השלד לבנייה מחדש. למרות הקושי, נראה שהמתנדבים מוצאים נחמה במפגש אחד עם השני ובקשרים שנרקמים, תוך כדי העבודה הקשה. It's been 3 days, but I feel like we fought together in Vietnam. Yeah. It's amazing. Yeah. Me and you are definitely battle buddies, 100%. סופות מלוות בהרס הן בטח לא אירוע עמו מתמודדים תושבי האזור לראשונה, אך התחזית העגומה מראה שבגלל ההתחממות הגלובלית, ההוריקנים יהפכו קשים יותר ככל שעוברות השנים. כך היה הוריקן איאן עצמו, חמור יותר, הרסני יותר. There's a connection between the greenhouse-induced global warming and increasing intensities of hurricanes. We expect the peak rainfall from hurricanes to continue to increase as the planet continues to warm. ובעוד שיש לקוות כי תמונות כאלה לא יחזרו על עצמן, מעודד לדעת שיש מי שיהיו מוכנים לזנק כפי שעשו בעבר כדי לתת יד למי שזקוקים, גם אם זה בקצה השני של העולם. The feeling is amazing. And I know that I'm going to be here next year. That's for sure.